חייבים להתחדש. בלי התחדשות אין חיות, אין רצון ליצור, לעשות, לבנות, לשנות, אין מנוע. התחדשות איתם החיים. כל אחד חייב בכל מקום, בכל זמן להתחדש, אחרת הוא נמצא בתוך כיפאון. השאלה הגדולה היא, איך מתחדשים? לרבי מלובביץ' היו כמה עצות יוצאות דופן להתחדשות. אחת מהן, החשובה שבהן, היא להיות מסוגל לשאול. מה זאת אומרת לשאול? להיות במקום שבו אני לא יודע. אני מרשה לעצמי להודות שאני לא יודע, אני רוצה לראות את זה מאוד זווית. להיות מסוגל לסגת לאחור וללמוד מאחרים. להיות מסוגל להתבטל. רק כשאני מתבטל אני אומר לעצמי, תשמע, אני מוכן לראות פה את הדברים באופן אחר, רק אז פתאום צצים לי כיוונים חדשים, זוויות ראייה, פתאום אני מתחיל להתחדש, התחדשות היא תמיד בחוכמה, בשכל, וכדי שמישהו יתחדש, כדי שהוא יתמלא, הוא חייב להודות, לפעמים, שהוא לא יודע, כדי שהוא יקבל מאחרים.